שלום לכולם וברוכים הבאים לפרק החדש של הפודקאסט שלנו, פרק 14. אחרי הפסקה קצרה בעקבות החופש הגדול והמצב המאתגר בארץ, אנחנו שמחים לחזור לשגרה ולשוחח על הנושאים החשובים מעוררי השראה. בתקופה האחרונה חווינו הרבה אתגרים ושינויים, אך בחרנו להתרכז בעתיד ולחדש את השיח. בפרק הזה נערך את עידן פרקש, מנכ"ל קבוצת חומי, ניהול נכסים ויזמות, ונשמע ממנו על האתגרים והזדמנויות בתחום ניהול הנכסים לעובדים הזרים. אז בואו נתחיל. שלום עידן. שלום יאנה, מה שלומך? בסדר גמור. עידן רצה ממש אוהב להצטלם, אז הוא ממש ביקש ממני לעשות את הפרק הזה מצולם. נאלצתי להסכים. טוב, אני שמח שאנחנו עושים את זה. איזה כיף. אני חושב שהצופים שלך גם והמאזינים שלך שמחים לפגוש אותך גם. אני מקווה. אז בואו ספר לנו קצת על עצמך ועל החברה. טוב, קצת עליי. אז אני עידן, אני בן 35, אבא ל3 ילדים, נשוי לסיוון, ומנהל את קבוצת חומי. כמה שנים? אני עובד בחברה משנת 2017, מנהל אותה ב4 שנים האחרונות. יפה. מה הוביל אתכם כחברה להקים את קבוצת חומי, ומה הייתה ההשראה מאחורי המיזם? אז קבוצת חומי זו קבוצה שנולדה וחיה כל ההיסטוריה שלה דרך הצורך ההולך וגדל של הלקוחות. החברה התחילה כמשרד תיווך קטן בדרום תל אביב ב-2003, שלמד וזיהה את ההזדמנויות עם התהליכים הדמוגרפיים שקרו בדרום תל אביב, ובכלל עם התהליכי מקרו שקרו בישראל. החברה התפתחה עם הכניסה של הפליטים לישראל ולדרום תל אביב, וזו הייתה הזדמנות להפוך ממשרד תיווך למשרד לניהול נכסים. דרך הפעילות כמשרד לניהול נכסים, החברה למדה לענות לצרכים של בעלי נכסים ושל לקוחות או של סוחרים בדירות ובנכסים. זאת אומרת, מישהו ראה שיש צורך. מישהו ענה על צורך מסוים של... נכון, בעלי הנכסים בדרום תל אביב, היה להם אתגר לנהל את הנכסים בעצמם. עם השינויים הדמוגרפיים בדרום תל אביב, הרבה אוכלוסייה חדשה, פליטים שהגיעו, היה חשש להתעסק איתם, היה חשש לגבות מהם את שכר הדירה. מאיזה בחינה? אנחנו פוחדים מדברים חדשים ודברים שונים. באותה אוכלוסייה הייתה כזאת. עם האתגרים, עם הפרסום בתקשורת סביב אלימות או התנהגות ששונה ממה שבעלי הנכסים היו רגילים של הסוחרים שלהם עד אותו רגע. והחברה למדה לתת את השירותים, גם לטפל בצורה אנושית והוגנת בסוחרים, וגם לתת את כל המענה לבעלי הנכסים. בשנת 2005 קמו תאגידים בענף הבניין, ואיפשהו ב-2005 החברה התחילה לתת שירותים גם לחברות עסקיות ותאגידים ולא רק לאנשים פרטיים. בהתחלה להשכיר דירות, בשלב מתקדם יותר לנהל את כל תחום המגורים עבור המעסיק, עבור התאגיד. כאשר בעצם במקום שהתאגיד יחפש דירה, יקנה ציוד, יעבוד מול הרבה בעלי נכסים, עורכי דין מתווכים, החברה מתוך הצורך שהשתנה בשוק בהתחלה בדרום תל אביב, התחילה לתת את כל מעטפת השירותים שקשורים במגורים ואקומודיישן למעסיקים. דרך זה למדנו גם את הצרכים של העובדים, ולמדנו שיש מעסיקים שהתנהגו בצורה הולמת יותר והולמת פחות לעובדים, אם זה בצפיפות בדירות, אם זה מה הערך המוסף שהמעסיק חיפש בדירה. בהתחלה כל הדירות היו ללא מזגנים, עד שאנחנו הפסקנו לספק דירות ללא מזגנים. זה היה נראה לנו בחום הישראלי. יש נוהל בעצם שהם חייבים לעמוד בו, מבחינת דירות, דיור. נכון, הנוהל של מגורים הולמים לשנת 2000 הוא בסדר. הוא משתנה? הוא משתנה? הוא לא השתנה משנת 2000,
כן המעסיקים מחמירים ומייצרים נורמות שהן טובות יותר מהנוהל עבור העובד בקצה. כי זה בעצם מה? נותן לעובד הוא יותר זמן יישאר באותה חברה ולא יברח, כי התנאים שלו יותר טובים. נכון, מעסיקים הבינו עם הזמן שאם הם ישקיעו קצת יותר במגורים, או בתנאים בכלל שהם נותנים לעובד, אז לעובד תיווצר יותר מוטיבציה, ומערכת של אמון עם המעסיק, והרבה פעמים זה יותר חזק מאות שקל בשכר, התנאים והערך שהמעסיק נותן לעובד. יש לכם דירות עם ג'קוזי וזה? עוד לא הגענו לזה. יש לנו עוד נישה, שפחות קשורה בתחום הזה, אבל כן לפעמים כשמגיעים עובדים מומחים לארץ, אז יש לנו חברה שנקראת RTLV, עם מותג שנקרא DJ, מחזיקים בניינים בפריים לוקיישן בתל אביב ובנחלאות, אבל זה במודל של השכרות לתקופות קצרות, של נופש, משווקים בעיקר ב-Airbnb ובבוקינג, גם דרך אתר הבית. טוב לדעת. מוזמנת, שמחה, פודקאסט הבא מהפנטהאוס מול הים. זה נותן פתרון ללקוחות שלנו כשמגיעים עובדים מומחים, או אורחים שלהם מחוץ לארץ, לקוחות מחוץ לארץ שמגיעים, אז לפעמים הם נעזרים בנו גם בשירותים האלה. יפה. מה התהליך שאתם עוברים בניהול קרקע לעובדים זרים, ואיזה אתגרים אתם פוגשים בדרך? לפני שנתיים, או קצת יותר, ב-2018, עברה הצעה שאישרו להביא פיליפינים במודל של G2G למלונאות, והתחיל להתפתח קצת יותר בארץ, התחום של העובדים הזרים לתעשיות, זה עדיין מעט מאוד. נכון, להיום בבוקר יש רק 811 עובדים זרים בתעשייה, מתוך 13,200 הקצאות שהמדינה בפורום המנכ"לים שואפים שיהיו. מאיזה סיבה זה עדיין לא הגיע לתקרה? שזה רק התחיל בשנה האחרונה, וגם המדינה, אני חושב, עדיין לא עומדת ומתקדמת ומשנה את התקנות מחודש לחודש בהתאם לצרכים של התעשיינים, של ההסתדרויות, זאת אומרת גם פורום המנכ"לים עדיין לא עומד, מקבל החלטה, מוריד אותה לשטח, מקבל פידבק מהמעסיקים, וכרגע, מקווה שלא יכעסו עליי המעסיקים שלא מסכימים, אבל כרגע כן, אני מזהה איזושהי גמישות, ושהתקנות משתנים מחודש לחודש, מדיון לדיון. אני מקווה שימצאו את המודל, שישמור במקסימום על העובדים הזרים שיגיעו לארץ, וימקים את מדינת ישראל כמדינה שמתנהגת בצורה הולמת לעובדים. זה חשוב לכלכלה הישראלית. אני חושבת שמתנהגים לעובדים הזרים לפעמים יותר טוב מעובדים הישראלים. עם כל הדברים שמגיע להם, וכל הנהלים, לפעמים אתה אומר, אין לך מקום אפילו לאיזה טעות קטנה, של לך רגולציה כל הזמן. זה נכון, הרגולציה פה היא מחמירה, ביחס למדינות אחרות. גם שחקנים שהגיעו למדינת ישראל בשנה האחרונה, חברות זרות שהגיעו לארץ, כדי לעודד עובדים דרך החברות שלהם בחוץ לארץ, כשהם נפגשים איתי הם מעידים, שהעובדים שלהם רוצים להגיע לפה, כי השכר פה הוא משמעותית יותר גבוה ממה שמציעים להם במדינות אחרות, והתנאים במקום העבודה, ושעות העבודה, והתנאים גם של המגורים, ובכלל המעטפת והשמירה של המדינה על התנאים של העובד, היא מחמירה מול מדינות אחרות שהיא מחמירה פחות. אז איך אתם מתמודדים עם רגולציות ושינויים בחוק הקשורים לעובדים זרים? אנחנו משתדלים ללמוד את הרגולציות, אנחנו עסוקים בזה הרבה, לקרוא את כל התקנות שהממשלה מוציאה מעת לעת, לנסות להיפגש עם אנשים שמשפיעים בתחום, עם ההסתדרויות וההתאחדויות, ולתת, באמת בסוף אני חושב שאנחנו תמיד נותנים שירות שהוא קצת יותר טוב ממה שחייב, או הרבה יותר טוב ממה שחייב, אבל לפחות קצת יותר טוב ממה שחייב, ולכן התקנות פחות משפיעות על הפעילות שלנו, כי אני חושב שגם המעסיקים מתחילים להבין את זה, שמה שחשוב זה העובד ולא התקנות. בסוף התקנות האלה מייצרות מורכבות למעסיק, אבל באות להגן על המועסק. נכון. וכשאנחנו מתאימים את עצמנו, אז מוצאים את הדרך להסתדר איתם. יפה. אם אתה יכול לשנות משהו, מה זה היה?
שאלה קשה מדי. אולי לא משהו אחד. אם יש הרבה דברים. אני חושב, בשביל המעסיקים והלקוחות שלנו, הלקוחות הפוטנציאליים שלנו, המדינה בשנה האחרונה יצאה בהרבה הצהרות, והתיאום ציפיות מול המעסיקים בכל הענפים, אם זה ענף הבניין, שאת מכירה היטב, אם זה התעשיות ואפילו המלונאות, כשנתנו איזשהו צפי למעסיקים, שיפתחו את השמיים ויאשרו להביא עובדים, וגם כל ענייני ה-G2G שהיו בענף הבניין, שהגיעו עובדים ואז הם לא התאימו למקצועות, זאת אומרת, כל פעם נתנו למעסיקים ולחברות איזשהו אופק או איזושהי תחושה של הנה הסכר נפתח והנה זה הולך לקרות, ואז הגיע עוד איזשהו משבר. זאת אומרת, המעסיקים בשנה האחרונה סבלו מהרבה בעיות בירוקרטיות והרבה בעיות של מה שהבטיחו להם לא קרה, וזה הכניס הרבה אנשים למצוקה, שהם שמו כספים או פתחו חסכונות, קרנות, השקעות שהיו להם, כי הנה זה עוד שנייה קורה. וגם היום בבוקר פורום מנכ"לים מדבר על צפי ל-350,000 עובדים במדינת ישראל, כאשר נכון להיום בבוקר יש 175,000 עובדים. זאת אומרת, התיאום ציפיות הוא לא מספיק טוב. אולי הם בדרך איפשהו עדיין. בטוח. מסתובבים. אולי הם בתהליך לא להם ייצור. לנחות, כן. הורידו אותם בלרנקה אולי. נכון. אז הייתי משנה אולי את הדרך שהמדינה מתאמת ציפיות עם המעסיקים, אולי להעביר את זה לגורמים מקצועיים. אולי שיהיו קצת יותר מעורבים, כי מרגיש לי לפעמים שהם מנותקים קצת מהשטח, ממה שקורה באמת. זה קשה להגיד, כי המעסיקים מרגישים שהמדינה מנותקת, והמדינה מרגישה שהיא מחוברת. אז גם פה אולי יש פעם אולי צריך בתיאום לעשות ציפיות. מפגש פשוט, ושפעם אחת יהיה איזה שיח סביב זה משותף. אני לא יודעת אם זה קורה, אבל זה נראה כאילו... זה קורה, הם משתדלים. זה עוד לא מספיק טוב. אני יודע שאלדד ניצן בהתאחדות התאגידים בענף הבניין דואג לעשות את זה, ואני יודע שההסתדרות הכללית מסייעת להקים עכשיו התאחדות לתאגידים בענף הבניין החדשים, והיום בבוקר היה וובינר של משרד הכלכלה ושל מינהל עובדים זרים, ביחד עם תעשיינים שמעוניינים להביא זרים, זאת אומרת, כן... השתתפת? צפיתי. צפית. עוד לא השתתפתי, אבל צפיתי, חשוב לנו, בהקשר של השאלה הקודמת, להבין את התהליכים, להבין את הרגולציות שמשתנות, להבין את הצורך באמת של המעסיקים במשק, כדי להתאים את עצמנו ולתת את השירותים בצורה הטובה ביותר. מהמם, נראה לי באמת, אתם ממש עושים עבודה טובה. תודה, משתדלים. מה הייתה החוויה המאתגרת ביותר שלך בתפקיד כמנכ"ל? טוב, החוויה המאתגרת והמעצבת ביותר שלי בתפקיד מנכ"ל, אני חושב שהתחילה בקורונה, שזה הפעם הראשונה ששמטו את הקרקע מתחת לרגליים שלנו, והיינו צריכים להתמודד תמיד אנחנו אומרים שאנחנו מכינים את עצמנו למצבי קיצון ולמצב משברי, אבל אף פעם אפשר לדעת באמת איך תתנהג בסיטואציה. ובקורונה, ביום אחד סגרו לנו את כל הפעילות. לכמה זמן? כמה זמן זה? הקורונה? לא. יש כאלה שעד עכשיו... הפעילות, כאילו, כמה זמן זה, כאילו, זה קצר יחסית בהשוואה לכל האחרים, כי בניין תמיד, בדרך כלל בניין. נכון, אבל הפעילות שלנו בתחילת הקורונה התחלקו לניהול נכסים עבור אוכלוסיות של זרים בדרום תל אביב, והם סגרו להם את כל המסעדות ומקורות הפרנסה, אז הם נשארו בלי פרנסה, והיה לנו אתגרים של תשלום שכירות וקביעה. לאנשים לא הכסף. פתחנו בית מלון שהשקנו אותו כמה ימים לפני שהתחיל הגל הראשון של הקורונה בדרום תל אביב, וסגרנו אותו מיד עם ההתפרצות שלה. היו לנו כמעט 100 דירות Airbnb. וואו. והפסיקו הטיסות לישראל, ובהקשר של העובדים הזרים, אז הרבה עזבו את הארץ, ומי שלא עזב את הארץ, אז הפסיקו להגיע הגעות. וגם המעסיקים לא ידעו מה קורה איתם. נכנסו למצוקה או רגשית או כלכלית. זה אתגר מעניין, בהרבה נחישות, מצאנו את הדרכים להשתנות ולמצוא
פעילויות חדשות שמתאימות לפעילות שלנו, והצלחנו לצמוח מהסיפור הזה, ולהתמקם כחברה גם שנותנת שירותים באופן גמיש יותר ומשמעותי יותר, ומבינה את הצרכים של הלקוחות ומשתנה בהתאם לצרכים של הלקוחות, ואני חושב ששם התמקמנו באופן משמעותי בתעשייה הזאת של שירותי הקרקע ושל המגורים עבור החברות והתאגידים. אז הקורונה זה היה המבחן הראשון שהתחיל להכין אותנו לקראת השביעי לעשירי. בשביעי לעשירי כל... חשבתם שאז היה שהיה מכה משבר. ובעיה, נכון. לפעמים ואז- אתה אומר, וואו, יותר גרוע מזה לא יכול להיות, ואז בא משהו יותר גרוע ואתה אומר, נכון. ברקע שלי אני סמג"ד בחטיבת כפיר, וכל שרשרת הניהול שלי בחברה, כולם לוחמים וקצינים בתפקידי שדה. מנהל הכספים שלנו הוא מ"פ בעבר, וניהל יחידת, ופיקד על יחידת שטח במילואים, כולם יצאו למילואים, אתה רוצה להגיד לי. סמנכ"ל תפעול שלי הוא מ"פ, וכל אחד מהמנהלים של כל אחת מהחברות שלנו, הוא לוחם בתפקידי שטח, ובשביעי לעשירי כולם הוקפצו, והחברה נשארה בלי שרשרת ניהול, וחששנו לאיך החברה תסתדר, גם כולנו היינו במעמסה רגשית. אבל אני חייבת להגיד, אני זוכרת את עצמי בשבוע הראשון, לא חשבתי על עבודה בכלל. לא אכפת לי מה הולך להיות, כי הייתי כל כך בטלטלה הזאת שמה שקרה, שלא דאגתי כאילו מה אני אעשה או מה יהיה, ובכלל כאילו לא הייתי שם בכלל. אמרתי מה שיהיה ונתמודד. זה נכון, כולנו היינו עמוק בתוך ואני לא הייתי במילואים, לצערי. בתוך הצרה שנפלה עלינו, שהבאנו על עצמנו, כולם היינו בתוך הדבר הזה. אחרי זמן קצר, השיח שלי מול החברה, כשהצלחתי לדבר, אני הייתי בצפון, זה היה, אחד, לבדוק מה קורה עם כל מי שגויס, כי שליש מהחברה גויסה. אז לנסות שמי שנמצא מאחורה ייצור קשר עם מי שגויס, לפני שנכנסו לעזה, לפני שהתחילו פעילויות. והדבר השני, המסר העיקרי זה היה, עכשיו אנחנו שומרים על הבית, ואתם תשמרו שיהיה לאן לחזור. זאת אומרת, והופתענו לטובה מההירתמות של העובדים, ועובדים שציפינו, אבל לא ידענו אפילו כמה לצפות. לקחו את האתגר בשתי ידיים והחזיקו את החברה, ואפילו צריכו לצמוח קצת. זה מה זה חשוב, שיש לך אנשים שאפשר לסמוך עליהם, ואתה שם ואתה יודע שהכל ממשיך לעבוד. ממש, ממש. אז בצבא לימדו אותנו שמפקד טוב נמדד בהיעדרו. אבל זה איזושהי סיסמה שתמיד השתמשנו בה. אני חושב שהחבר'ה שלנו הוכיחו את זה בצורה מאוד מרשימה ומאוד בוגרת, ומאוד אחראית גם. ואני יודע גם שהלקוחות הרגישו את זה, הפידבקים שקיבלנו. יפה מאוד. אז בהמשך לזה, אם יש לך איזה סיפור אישי או מקרה שזכור לך במיוחד מעבודה עם עובדים זרים? כן, יש לי שני סיפורים שאני לוקח אותם איתי. אחד מהם זה אחת החברות הגדולות בתעשייה של העובדים הזרים בענף הבניין. החליטה שהיא מעבירה את כל הפעילות של התפעולית ומתחילה לעבוד איתנו. ואחרי שנה של אתגרים, של תיאום ציפיות, חיכוכים בדרך, כי כל פרויקט כזה, יש בעיקר דברים טובים, אבל גם יש לו אתגרים שהוא מביא איתו, אז הבעל הבית והמנכ"ל של החברה לקח אותי לשיחה ואמר לי, תקשיב, מאז שהתחלנו לעבוד, נכון, הייתה לנו שנה לא פשוטה, אבל יותר ויותר עובדים פונים אליי, ומבקשים לבוא לעבוד אצלי בחברה בגלל היחס שהם מקבלים, הטיפול שהם מקבלים, האיכות של המגורים שלהם. זאת אומרת, וואו, זה יופי. תמיד אמרתי את זה, אבל קיבלתי חותמת על הדבר הזה, וזה שימח אותי מאוד, ומאז ועד היום אנחנו עובדים באופן מאוד משמעותי. אני חושב שזה לקח טוב גם למעסיקים. האיכות של הטיפול שהם נותנים בעובדים, שאין להם פה אבא ואמא, שהם צריכים את המעסיק, היא יותר חשובה מאוד שקל, ובשכר הרבה פעמים לא עובד. סיפור שני שלאחרונה אני שמעתי משחקן חדש בתעשייה הישראלית, זה שהוא כשהוא מגייס עובדים בחוץ לארץ,
אז כבר כשהעובד בחוץ לארץ מגיע... הוא כבר מבקש לבוא הוא אליך. מבקש לקבל שירותים מאיתנו. עם העובד ההוא אני רוצה לבוא. לגמרי. הוא ממש מפה לאוזן. מבקש לקבל שירותים מאיתנו, מליבינג, מבית חומי גרופ, בגלל שהבן דוד שלו והגיס שלו, ולא משנה מפה, שלח לו סרטונים ויוטיובים וטיק טוקים על מה שהוא קיבל ואיך הוא קיבל. וזה בדיוק מה שאנחנו אומרים למעסיקים. זה מה שאני אומרת, מה שאתה עושה היום, זה ההשלכות יהיו. נכון. יפה. איך אתה רואה את העתיד של ניהול נכסים בתחום של עובדים זרים? קודם כל, לפני מעסיקים, מדינת ישראל יצאה בהצהרה. היא הולכת להגדיל את מכסת העובדים הזרים בכל התעשיות. במלונאות, עד ינואר הם מתכוונים להכפיל. אתה יודע שגם במוסכים עכשיו נתנו להביא? למוסכים נתנו להביא עובדים? אם הם נחשבים תעשיינים, אז קודם כל המדינה החליטה נכון להיום. יכול להיות שעד שהפודקאסט יצא לאוויר זה ישתנה. זה בערך עוד שעה. יכול להיות שזה ישתנה. לא, נכון להיום בבוקר, ענף הבניין אפשר למסגר אותו. נפתחו, יש כמעט 200 תאגידים נכון להיום. ערב השביעי לאוקטובר היו 49, עם אישור ל-50. היום יש מעל 190, כמעט 200. רובם כבר התחילו להביא עובדים. חלק גדול מהם כבר עבר את המכסה של ה-200 עובדים הראשונים, ויכול להתחיל להביא עובדים במסגרת B2B. והסיפור הזה, אחרי כל האתגרים שהם חוו, הולך ומסתדר. זאת אומרת, מי שיצליח להחזיק עם האתגרים ועם ההוצאות המשמעויות שהוא לא תכנן, שנה קדימה מהיום, אני מעריך שיעבור את נקודת האיזון שלו ויצליח להיות עסק חי, משמעותי, וגם להרוויח יפה מהפעילות. זה גם חשוב לנו, כשאנחנו מסתובבים באתרי בנייה היום והם ריקים לגמרי, אז זה חשוב לנו שהחברות האלה יצליחו ויעזרו לשמור על הכלכלה הישראלית יציבה. זה בענף הבניין. זאת אומרת, ממכסה של 22,000 עם אישור ל-30 סדר גודל, היא תגיע, אני מעריך, לסדר גודל של 100, אולי קצת יותר, עד סוף שנה הבאה. בנוסף, יצא קול קורא של המדינה לחברות זרות בחוץ לארץ. יש היום בארץ 11 חברות זרות שפועלות בענף הבניין בישראל, שמגייסות את העובדים בעצמם, בכל הדרגים, מהנהלת החברה, דרך המהנדסים, דרך הפועלים. מאיזה מדינות? אז יש 10 חברות סיניות ועוד חברה אחת טורקית, שכבר פועלות בארץ. למזלה. נכון, ועושות פרויקטים יפים. הם כבר הרבה שנים. נכון, יש 11 חברות כבר ותיקות, אני חושב מ-2017, שפועלות בארץ, ויצא קול קורא לעוד 10 חברות שיכנסו בשנה הקרובה לעבוד במדינת ישראל. 30 חברות התעניינו והגישו פידבק לקול הקורא, ואני מאמין שבשנה הקרובה גם הם ייכנסו לעבוד פה, וזה יעודד את האתרים לחזור ולעבוד, בנוסף לתאגידים בענף הבנייה, שיגיעו למכסות העובדים שלהם של כמעט 350 עובדים, ואנחנו נחזור ונראה את ענף הבניין משתקם. אני גם מאחל לו וגם מקווה בשבילו. בענף המלונאות הכפילו את המכסה. מ-1800, בערך 1,500 שהיו, אבל 1,800 אישור לעוד 2,000 היתרים, שכבר עד 2025 יתחילו להביא אותם לארץ. כבר עכשיו הם בבקשות, אני חושב שזה מסרי לנקה ומאוד מדידה. ההסכם הקודם היה הסכם הפיליפינים, זה הסכמים בליטריאליים, הכל G2G. תעשיות, היום יש בארץ, עד השנה האחרונה היו 400 עובדי תעשייה, נכון להיום בבוקר 811, עם היתרים ל-13,200, כשכרגע אין הסכמים בליטריאליים, אבל המדינה עובדת על זה. זאת אומרת, נתנו היתרים להזמנות של B2B עד ל-6,000 עובדים, ועובדים כרגע על הסכמים בליטריאליים תוך כדי. אנחנו לא הסברנו מה זה B2B ו-G2G, יש כאלה אנשים שאולי לא יודעים, אז אולי כדאי... חשוב להגיד. כן, אולי כדאי חשוב להגיד, המדינה מאפשרת להביא עובדים זרים או לתאגידים, או לתעשיינים, או למלונאות, לא משנה, לפי היתרים, לכל אחד המנהלת קבע את הנוהל שלו, בשני מסלולים עיקריים. מסלול אחד שזה G2G, זה government to government, זה הסכמים בליטריאליים. מדינת ישראל
מצד אחד, ומצד שני מדינה אחרת, שהמדינה מסכמת את ההסכם עם המדינה, ואז ההתאחדויות או הסתדרויות או המדינה מביאות את העובדים עבור המעסיקים. כלומר, המדינה מחליטה את מי הם מביאים. נכון. והמסלול השני זה מסלול של B2B, זה business to business, כל מעסיק יכול, בהתאם להיתרים, בהתאם למסגרת המגבלות שיש לו, לפנות לחברות בחוץ לארץ שיש להם רישיון להביא עובדים, ולצרוך מהם את השירותים שלהם ולהביא עובדים באופן עצמאי. שזה אני חושבת דווקא עדיף. זה המודל המועדף גם על המעסיקים, כי יכולים לבחור בעצמם את העובד. כי ככה אתה קונה חתול בשק בעצם. נכון. כן, אני אגיד שבמודל של ה-G2G יש מעסיקים שהשכילו וטסו למדינות ועשו רעיונות ועשו מבחנים בנוסף למבחנים של המדינה, ומתוך ההקצאה בחרו אנשים ספציפיים. מהעדויות שאני מקבל מהשטח, העובדים האלה עדיפים על העובדים האחרים, זה גם לא 100% הצלחה. כן. טוב, האם יש טכנולוגיות חדשות שאתם מתכננים לאמץ כדי לשפר את השירותים שלכם? אנחנו חברה צעירה ומתפתחת, אנחנו כל הזמן משכללים את שרשרת הערך והספקה שלנו, וחלק מזה אנחנו עכשיו בעיצומו של פיתוח, של מערכת CRM ומערכת ERP חדשה בשביל שלנו, יהיה קל יותר ונכון יותר לנהל את ההתחשבנות והצרכים של הלקוחות מולנו, מצד אחד. מצד שני, אנחנו מפתחים בכמה סגמנטים. בסגמנט של המלונאות ונופש, אנחנו מפתחים אפליקציה שתיתן שירותים נוספים ומועדון לקוחות עבור הלקוחות קצה שמתארחים אצלנו. ובענף של העובדים הזרים, אנחנו מפתחים גם מערכת של e-commerce, שתאפשר, אנחנו מקווים, זה באחד היעדים שלנו עד סוף 2025, בהתאם לאילוצים שיהיו במדינה, שאנחנו לא יודעים לצפות, שהעובד יוכל מתוך הדירה שלו לצרוך שירותים שהוא מתאימים לתרבות שלו כמו מה למשל? למשל, יוכל לצרוך עובד הודי שמגיע, יוכל לצרוך מחנויות של תבלינים ואוכל הודי, יוכל להזמין כמו בוולט הביתה, קיט של מצרכים. מגניב. גם כשהוא מגיע לארץ וגם אחר כך. אנחנו בונים את זה עכשיו ביחד עם נציגים קהילתיים בתוך האוכלוסיות והתרבויות שיש בארץ. עובדים סוציאליים. כן, כן. הם גם צריכים להבין מה הצרכים שלהם, אנחנו הרבה פעמים בעיית תקשורת שלנו מול העובד, בכלל לא השפה, היא תרבות. אנחנו מבינים את הדברים אחרת מהם, ואנחנו מנסים לגשר על זה. במקביל לזה, אנחנו מפתחים אפליקציה עכשיו, כדי שכל הלקוחות שלנו יוכלו בזמן אמת כל הזמן לראות את השירותים שהם מקבלים מאיתנו עבור כמה עובדים, מה מצב העובדים, כמה עובדים יש בדירה, כמה עובדים דיווחו כניסה, לא דיווחו כניסה, והתקשורת שלנו מולם היא תהיה מהירה יותר, וכל הזמן בכף יד יהיה להם את כל המידע שאנחנו חושבים שהם צריכים. מהמם, זה יכול מאוד לעזור. מקווה. מה החזון של קבוצת תחומים בעצם? אז הוא מתחלק לשניים. כי יש שתי אוכלוסיות יעד. מול המעסיקים, אנחנו שמנו לעצמנו עד סוף 25 להיות השחקן המרכזי, שנותן את כל מעטפת השירותים למעסיק, כדי שהוא יוכל להתעסק בעיסוקי הליבה שלו. זאת אומרת, אנחנו נספק לו את השירות מהחיבור לחברות השמה בחוץ לארץ, דרך הטיפול ברגולציות מול הרשויות בישראל, ויזות אם וכאשר הוא צריך, בהתאם למסלול שמביא את העובדים, חיבור לחשבונות בנק, טלפונים. אז מה יישאר להם בעצם לעשות לתאגידים? יישאר להם לאפיין בצורה טובה מה הוא צריך, כי זה גם אתגר שהם לא תמיד יודעים. אני פתאום חושבת, אם היו לוקחים לי את כל הדברים שלא הייתי צריכה להתעסק בהם, והייתי מתעסקת במה שאני באמת צריכה, ולא כל הזמן לחבות שריפות ולדאוג מאיפה אני מביאה כסף למשכורות, או לא יודעת מה, אז היה לי את הזמן הזה באמת לשבת ולחשב מה האסטרטגיה, מה החזון, לא היה לי חזון. בדיוק, אז
זה יעשה שני דברים. אחד, המעסיק ירד ממנו הכאב ראש והמעמסה הרגשית של להתעסק בכל אותם שירותים שהם לא עיסוק הליבה שלו, שגם לא תמיד טוב בהם ולא תמיד יודע ללמוד אותם. נכון. ואנחנו בגלל שאנחנו מתעסקים בסקייל מאוד גבוה של המון מעסיקים, אנחנו כל הזמן מתקדמים ולומדים את התחום הזה, וגם יודעים להוזיל את העלויות של התקורות, כי אנחנו לא מביאים 10 עובדים, אנחנו מביאים אלפים, ואז אנחנו יכולים לתת גם פתרון כלכלי, או המחיר יכול להיות אטרקטיבי בהתאם לזה שאנחנו עובדים בסקייל גבוה. ודבר שני, המעסיק ידע מה עלות המעסיק שלו עבור כל עובד. זאת אומרת, היום כשמעסיק צורך 5, 10, 12 שירותים, כי אנחנו נותנים את כל השירותים. אני לא סיימתי מקודם, מגורים, והסעות, והסעדה, וכל השירותים המשלימים, קורסים מקצועיים, כל השירותים המשלימים שהמעסיק צריך עבור אותו עובד, משהו מחויב ברגולציה. אם אני רוצה רק קורסים, אפשר? אז יכול להיות שאנחנו נפנה אותך למכללה, שאנחנו חושבים שהיא תיתן לך את השירות הכי טוב. שזה משהו ש... אנחנו מתמקדים בחבילות שמייצרות שזה ערך. חבילה. פחות, השירותים המשלימים זה חלק ללקוחות שלנו שצורכים את השירות העיקרי, יוכלו לצרוך שירותים משלימים, אבל רק שירותים משלימים, אנחנו לא מתכוונים להיות שם בשנה הקרובה, אבל כן נוכל להפנות אותך לשחקנים האחראיים או איכותיים שאנחנו חושבים שיש בתעשייה הישראלית. אז כאשר המעסיק ידע מה העלות המעסיק של אותו עובד, הוא יוכל לא לתמחר אותו נכון, או לבנות את החישובי רווח הפסד שלו בהתאם לתפוקה שאותו עובד נותן לו, וזה ניתן הרבה מידע שהוא חשוב למעסיק, שהיום אין לו אותו. היום יש לו סיר מרק של הוצאות, ונורא קשה מחלקים אותם, מי שעושה את זה באופן שווה עבור כל העובדים, ואצלנו הוא יוכל לדעת מה העלות המעסיק שלו לכל עובד, בהתאם לשירותים שהעובד מקבל. יפה, הייתה לי פה שאלה של מה המסר שאתה רוצה להעביר למאזינים לגבי חשיבות ניהול נכסים לעובדים זרים, אני חושבת שפחות או יותר ענית, אבל אם יש עוד משהו? אל תחשבו על החור בגרוש. זאת אומרת, תיתנו, אל תגזימו, כי בסוף אתם מנהלים יחידות רווח, ואתם צריכים לייצר רווחים מהפעילות שלכם, ועם זאת, אל תשימו את העובדים בתנאים שאתם לא הייתם מוכנים, או רוצים שישימו אתכם, או את הילדים שלכם, בסוף. אל תחסכו בזה, כי זה חשוב. נכון, וגם במבחן התוצאה, העובד מגיע לעסק עם מוטיבציה גבוהה יותר, ומייצר פירות טובים יותר. וגם לא בורח. כן, העלות הגבוהה ביותר של המעסיקים, זה על העובדים שבורחים להם. אני נתקלתי בזה גם, אני לא תאגיד, אבל פונים אלינו מפה לשם עובדים זרים, שמבקשים לעבור אלינו, כי יש עובד שלנו שהוא מכיר ורוצה, ואני אומרת, אני לא יכולה, אני לא תאגיד. נכון. וזה קורה. ואני מבינה שזה היחס והמגורים, וזה לא השכר אפילו. בעיקר איך שמתייחסים אליהם. הם לא מקבלים החלטות קיצוניות, יש כאלה שכן, אבל החלק העיקרי של העובדים לא מקבלים החלטות לקום וללכת, כל עוד מתנהגים אליהם בצורה הולמת. יפה, נעבור קצת לשאלות אישיות. עכשיו אני אלחץ. יש ספר או מקור השראה שהשפיע עליך בעבודתך? יש הרבה ספרים. עד לפני 7 או 8 שנים, רוב הספרים היו ספרים על מלחמות או קרבות הירואיים, בתוקף זה שהייתי בצבא. הספר שמלווה אותי בשנה האחרונה, אני גם אשמח לעשות לו פרסומת, כי אני חושב שמגיע לו, זה קוד מנצח של אלון אולמן. אני חושב שהוא... קראתי. אז יש לו גם ספר שהוא הוציא, אני לא זוכר למי, אז אני מתנצל, 10 קודים לילדים, שהוא גם מדהים, יותר פשוט, והוא נותן הרבה ערך לילדים. אני חושב שהרבה דברים שידעתי, או חשבתי שידעתי, הוא הצליח לשים לי אותם בצורה טכנית, או... התחברת מאוד כאילו לספר, וכל מה שכן, גם אני. נכון, נכון. אני אפילו מדקלם הרבה מהדברים לעובדים. אני חושב שהדברים העיקריים
שני דברים שאולי הם גם בהקשר אחד לשני. זה אחד, זה כשיורד גשם כולם נרטבים, זאת אומרת, היו לנו 5 שנים משוגעות, גם בעולם אבל גם במדינה. קורונה, מהפכה משטרית או רפורמה, כל אחד תלוי באיזה צד של קפלן הוא עומד. מלחמה עכשיו, תהיה לנו עוד שנה של התאוששות מהמלחמה שהיא לא תהיה פשוטה, זה של הפוסט מלחמה, אם המלחמה תיגמר בשנה הקרובה. אני חושב שהמסר כשהממשלה גרועה, היא גרועה לכולם, או כשיורד גשם כולם נרטבים, ותפסיק להתבכיין, תקום, תבין מה אפשר לעשות בתקופה הזאת, תסגור פעילויות לא מצליחות, תמנף פעילויות מצליחות, וזה מסר שהוא חשוב לכולנו בתקופה המשברית הזאת. עוד מסר שיש לו בספר, עוד 2 מסרים, עוד מסר שיש לו בספר, זה מהו מזל. הוא מגדיר מזל כהזדמנות שפוגשת מוכנות. אני מאוד אוהב את ההגדרה הזאת, אני חושב שאנחנו לא יכולים להישען על מזל. לכולנו יש מזל ואין לנו מזל. זה כאילו מוריד ממך אחריות. נכון. אנחנו רוצים לפתוח את העיניים, בטח בתקופה של משברים. כל הזמן צריך להבין מה נכון ומה לא נכון, ואיפה יש הזדמנות. צריך להיות הגורם. זאת המחולל של המזל. ולדעת לספוג אותו ולהשתמש בו ולנצל אותו נכון. איך אתה שומר על איזון בין עבודה לחיים האישיים בתפקיד כמו שלך? אז הנה המסר השלישי שלו. המסר השלישי שלו נולמן הוא שאין הצלחות בין רגע. צריך לשלם את המחיר. אני חושב שזה האתגר הכי גדול של כל מי שהוא עושה קריירה, עושה עסקים, עושה כל דבר, ספורטאי מצטיין, או כל מי שמשקיע המון אנרגיה וזמן במשהו בשביל להיות הכי טוב בו, זה לא במקרה. צריך ללמוד לעשות את האיזונים. תמיד יש מתח בין כמה אנחנו רוצים להיות בבית עם התא המשפחתי, כמה להשקיע בעסק. בשנה האחרונה זה גם כמה להשקיע במילואים או באיזון מורכב. בסוף אנחנו לא משקיעים בעצמנו וכל הסטרס הזה זה גם חשוב. מגיע באיזשהו שלב, כן. לעשות ספורט, לקרוא ספרים, לשמוע פודקאסטים, למצוא מה נותן את השקט. אפשר לשלב גם. אפשר לעשות אימון פילאטיס או יוגה עם הבן בת זוג או עם הילדים, ואז לשלב חלק מהאיזונים והחלוקת זמנים. אתה חושב שאפשר לשמור על פרופורציה? שכאילו אפשר לעקוף את כל זה ולהיות טוב גם פה וגם פה וגם פה? אני חושב שאין לנו ברירה. מי שעוד לא מצא, ולא כולנו מוצאים, ולא כל יום אנחנו מוצאים. אנחנו מהירים היום, אנחנו עושים הכל מהר. מספיקים. הכל בכסף גבוה. איזה טיפ אתה יכול לתת לי מי שמעוניין להיכנס לתחום הניהול נכסים או ניהול קרקע? אל תיכנסו. קודם כל, אני אגיד לך, לפני... אל תגיד לי עכשיו שמתחרים זה טוב, כי זה מה שאני אומרת תמיד. אז אני אספר לך, לפני השנה האחרונה, לא היו לנו מתחרים. בשירותי הקרקע היו 2 שחקנים משמעותיים, ותמיד גם, לא היינו בדיוק מתחרים, היינו יותר קולגות. שיתפנו מידע, וגם לא היה ללקוחות יותר מדי אפשרויות, או שהם עשו לבד, או שהם עשו עם אחד משלושתנו, וכמעט ולא היה מי שנתן או ייצר פתרונות של מגורים עבור עובדים זרים. ומאז שהשוק הזה צמח וגדל, אז גם אנחנו לא מסוגלים לעשות את הכל, או כן מסוגלים, אבל השוק גדל בקצב יותר מהר מה שאנחנו היינו מסוגלים לגדול, בטח כשלא היינו. ומהרגע שיש לנו מתחרים, אני באמת יכול לשנות את אסטרטגיית התחרות שלנו, ולהבליט את היתרונות שלנו. יש לכם השוואה גם. כי יש למה להשוות. כשהיינו השחקן היחיד, או השחקן היחיד שנתן את הכל, לא היה למה להשוות. אז או שעבדו איתנו כי היו צריכים איזשהו שירות שנותן שקט ויכול להתעסק בליבה, או שלא עבדו איתנו כי המעסיק האמין בדרך אחרת. היום, שאפשר להשוות, זה גם משמר את המתח שלנו להיות טובים ואיכותיים ולהשתפר כל הזמן. אני חושבת שמונופול זה אף פעם לא טוב, ואני חושבת שמתחרים זה תמיד בסדר, כי תמיד יש עבודה לכולם,
לא צריך לריב עם אף אחד על עוד דירה או עוד כמה עובדים. נכון, זה גם מייצר שיתופי פעולה, וזה גורם לכולנו להיות טובים יותר, ובסוף כולנו נותנים שירותים לבני אדם שקל לתת להם שירותים לא טובים, ולכן אני חושב שזה בסך הכל עושה טוב, גם לענף וגם לנו. אנחנו עדיין נהיה הכי טובים. אמן. מה היית רוצה שהמאזינים ייקחו מהשיחה שלנו היום? הייתי שמח שאם יש להם שאלות על הרגולציה, על איך עושים את זה, על מה הקשיים, אז תהיה להם נגישות לפנות אלינו. יש מישהו מסוים שאפשר לפנות אליו? כן, אנחנו נשאיר פרטים, אפשר גם לפנות אליי, נשאיר את הטלפון, נשאיר את המייל, בשמחה. ויש לנו מנהל פרויקט שמתעסק רק עם התחום הזה, של שירותי קרקע והשירותים הלוגיסטיים לחברות ולתעשיות. בגלל שזה תחום שהוא חדש, אז יש הרבה שאלות, אז אנחנו רגישים לסיפור הזה, אנחנו נותנים שירות 24/7, למעט יום כיפור, נותנים שירות 24/7, לא צריך להגזים וב-12 בלילה להתקשר רק לשאול שאלה, אבל אנחנו נענה. אנחנו אוהבים את זה. כן, אנחנו אוהבים את זה. והייתי רוצה שהחברות החדשות והמעסיקים ידעו שיש מי שנותן להם את השירותים בתשומת לב ובאכפתיות גם למעסיק וגם לעובד, ושהם לא חייבים לעשות את הכל. נכון, זה כנראה יעלה להם, כנראה. אבל בשורה התחתונה זה יעלה להם, אני חושב, פחות בשקלול של כל העלויות. זה מפנה להם את הזמן, וזמן גם עולה כסף, ואנרגיה. זמן, אנרגיה, תעסקות בעיקר. חשוב מאוד. נכון. יפה מאוד, אז אני חושבת שאתם עושים אחלה עבודה, ועונים על צורך, ונותנים ערך, ותמשיכו. לא יודעת, יש עוד משהו שאתה רוצה להגיד, שלא דיברנו עליו? אני רוצה להגיד לך תודה על ההזדמנות. נהניתי מאוד. למרות שצילמו אותנו, לא שמת לב לזה. שתהיה לכולנו שנה טובה. ושחטופים יחזרו. כן. ותושבי הצפון יחזרו בביטחון לבתים שלהם. שנתחיל לחיות כבר, כי כולנו כרגע חיים פה בסטרס מתמיד, ממבוגרים עד ילדים. נכון. שנתמודד עם השנה שתבוא עלינו בגבורה. שנשאר בארץ. כן. נכון. אל תתייאשו, נשארו בארץ. אני על הקו. זהו, תודה רבה לך, ממש תודה. אנחנו נמשיך מכאן, נראה לי. כן. פרק הבא. רק ההתחלה. כן.